חברים על הדברים האלה. בחזרה קצת לענייני מונדיאל, אז הסרטון של סרטונים שכבר חצה את רף 3 מיליון צפיות, 3 מיליון צפיות, סליחה, שחר בר דוד, מייסד ומנכ"ל סרטונים, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, טל, מה נשמע? האמנת שזה יגיע לכזאת תפוצה? 3 מיליון צפיות זה מטורף. הייתה ציפייה מאוד מאוד גדולה, בכל זאת זה לא פעם ראשונה שאנחנו מפיקים את שיר המונדיאל, זו כבר הפעם החמישית ב-20 שנה שאנחנו קיימים וב-16 שנה שהתחלנו ב-2010, אבל זה מדהים איך מצליחים לתפוס את נקרא לזה, את הטעם ואת האוזן הישראלית, והכמות צפיות הזאת היא באמת פסיכית לתקופה של שבוע. אז בוא רגע נטעם קצת מהסרטון. יאללה, קדימה. כל 4 שנים זו בושה פינת מחדל, שוב לא רואים את ישראל במונדיאל. 48 נבחרות מעפילות, אנחנו אלופי העולם בלא לעלות. כל פעם אני כועס על עצמי שציפיתי, השנה הייתי גם תוכל לומר הייתי, אפילו לאיראן יש מקום בטוח, ונפילות בשטח פתוח. יפה, האמת עושה טוב על הלב. איזה נחמד, גם היו לכם שם כמה ניבויים, כלומר, פגעתם גם בסיפור של מסי, שכבש 3 שער. נכון. איך ידעתם? 3 שער. את יודעת, לא יודע, אין מקריות בחיים, חבר טוב פעם אמר לי, ובאמת זה מדהים, לא יודע, איכשהו, באמת כמעט כל מונדיאל, אנחנו מצליחים לנבא את מה שהולך להתרחש. השנה הזה היה באמת מטורף, כבר 2 ניבויים שעשינו. זה התחיל עם ניבוא נחמד וקטן, עם למין ימל לא חובב ישראל במיוחד, עם דגל פלסטין שהרים באליפות של ברצלונה, וכל הישראלים נורא נורא התרעמו והתעצבנו. ואנחנו כיוצרי תוכן וכותבים, אז ניב פועל שותף שלי, הוא זה שכתב את השיר, הוא אמר, טוב, חייבים להתייחס לזה, אז היה משפט שאומר שהקרמה תשלם ללמין ימל, ובאמת ספרד במשחק הראשון שלה מול קף ורדה, שאף אחד לא ידע על המדינה הזאת לפני המונדיאל, הם עשו 0-0 והוא היה ממש גרוע, ואתמול, הגדול מכולם, כנראה גם בכל הזמנים, ליאונל מסי, שכבר חשבו שהוא כבר גמור, וזה המונדיאל האחרון שלו, אז אנחנו לקחנו אותו והפכנו אותו להיות הכוכב הראשי של השיר הזה, כן. ובאמת המשפט של מסי משחרר עוד פצצה וכובש לחיבור, והדבר המטורף שהיה זה שבמהלך הקליפ הוא כבש 3 שערים, ואתמול הוא כבש 3 שערים, שזה פעם ראשונה אגב שהוא כובש 3 שערים במונדיאל, והדבר עוד יותר מטורף, שבאחד השערים שהוא כבש, הוא כבש את זה לשוער שהיה לו מסכה על הפנים, שלאלג'יריה השוער עלה עם מסכה על הפנים. והגולשים השתגעו לגמרי, וזה היה מלא טוקבקים וטירוף, ממש טירוף. האמת שזה באמת מדהים. מאיפה השראה למילים, לשיר, לאנימציה המרהיבה שיש לכם שם? קודם כל, תודה רבה. האנימציה היא מאז ומתמיד. אנחנו, איך אומרים, אנחנו מאבות המייסדים של התוכן והדיגיטל בישראל, התחלנו אי שם ב-2007, והאנימציה מאוד מאוד מזוהה איתנו, וזה דבר כיפי, ואני חושב שהכתיבה היא באה בעיקר מהמקום הזה של מה שקורה איתנו ביום יום. וברוך השם, אנחנו מדינה מאוד מיוחדת, שאף פעם לא משעמם פה, ובטח בשנה האחרונה, כמו שראית פה עם החלק של איראן, וטראמפ כמובן שמככב פה בסרטון, אז אנחנו מאוד מאוד משתמשים במונח שנקרא RTM, שזה Real Time Marketing, להיעזר בדברים שקורים ולשלב את זה. בסוף ישראל, לצערנו, אנחנו לא מצליחים להגיע למונדיאל, אז אנחנו כסרטונים לפחות מצליחים להביא אותנו לשם, ובאמת השימוש הזה בדברים שקורים ביום יום, בתוך מילים ושיר, זה מייצר את ההזדהות ואת המודעות, ומייצר בסופו של דבר את הריפיטים במוח, שאנשים לא מצליחים להוציא ולהפסיק לשיר את השיר. אגב, אני לא יכולה להתעלם מהחולצה שאתה לובש, בלי נדר. חתיכת חולצה יש לך. כן, כן. אז תגיד, בלי נדר, מי הולך לנצח במונדיאל לדעתך? תראי, הלב שלי והעדפה שלי, וגם הסרטון, גם השיר, הקליפ עצמו, אנחנו רוצים שמסי יעשה את הבלתי ביומן, למרות שהבורסת ההימורים לא מאמרת על ארגנטינה, אבל בוא נגיד שאם אחר כך בהמשך תצפי בסרטון עד הסוף, אז תראי את מסי עם הגביע על הכתף, הולך אל השקיעה ובאמת מסיים את הקריירה שלו, ואם זה יקרה,
וואו. אז אנשים יצטרכו לשאול אותי מה המספרים של הלוטו, ואני אולי אכנס איתם שותף. לגמרי, לגמרי. יפה, שחר בר דוד, סחטן, עשית לנו מצב רוח טוב על הבוקר, תודה רבה לך. מצווה גדולה לגרום לאנשים לצחוק ולשמח, ואני שמח שיש לי את הזכות הזאת לעשות ומחכים כל כבר כך הרבה לסרטונים שנים. הבאים, לסרוטונים הבאים. תודה, תודה רבה לך. בעזרת השם, תודה. כן, יובל מין,